Дорогой Юрочка, поздравляю тебя с днем рождения, с твоим 50-летием по-еврейски, хоть мы уже отметили. Вот. Я очень рад, что ты у нас есть. Мамочка тоже бы тебе очень радовалась. Вот. Ты наша долгожданная Наташка была. Все. Здоровья тебе и твоим детям и внукам. Мой любимый братик, с днем рождения тебя. У меня не укладывается в голове, что тебе уже 50 лет. И мне кажется, еще вчера я тебя забирал из садика. И ты ждал меня, бросался мне на шею, когда я приходил. Потом ты в школе ожидал меня, я был десятиклассник, ты первоклассник, и мы с тобой там виделись, я тебя подкармливал, так интересно. Быстро прошло время, и ты уже такой взрослый, и столько детей. Но это всего лишь 50, это даже меньше, чем половина жизни. Я очень рад, что ты у меня есть. Я рад, что мы каждый день общаемся, что мы близки. И я желаю тебе здоровья. И здоровья твоим деткам, твоей семье. Пусть наш папа будет здоров и радует нас своими перлами. И я желаю, чтобы мы чаще встречались, чтобы был мир на нашей земле. Поздравляю тебя с днем рождения, с юбилеем. היי דוד, מה קורה? רציתי לאחל המון בריאות, הצלחה, אושר לך ולכל המשפחה. מאוד מאוד אוהב. אבא, מזל טוב. הרבה נחת מכולנו. היה לי 28 שנה לחשוב מה אני רוצה להגיד לך ואיך אני רוצה להגיד לך ביום הולדת מזל טוב. אבל בכל אופן אפילו 28 שנה זה לא מספיק. אבא מזל טוב. הרבה נחת מכולנו. סבא, מזל טוב ליום הולדת ה-50, אנחנו כולנו מרוגשים, קמנו כולם עם פרצוף קריץ בשעה מוקדמת, כי רק אז אנחנו נפגשים כולם בדרך כלל ביחד, כדי לאחל לך הרבה מזל טוב. תגיד לסבא מזל טוב? אבל לסרטון. מזל טוב. כן. נכון, מזל טוב לסבא. לאבא היקר, מזל טוב לגיל 50 שנה, עד 120, מאלי, תמי ורוני המתוק, שיהיה נחת מכל הנכדים, מכל המשפחה כולה, מלא בריאות, אושר ואושר, מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. לאבא יום הולדת שמח עד 120, תודה רבה על הכל, אוהבים אותך מאוד מאוד מאוד. מזל טוב. לאבא המושלם, יום הולדת שמח, מלא אהבה, אושר ושמחה, אוהבים אותך מלא, שיהיה לך נחת מכולם. С днем рождения! אבא היקר, הרבה מזל טוב ביום ההולדת, אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, אוהבת המון חבי. היי ישראל, מה אומר אחי? מה המצב שון? מה איתך אח שלי היקר? בסדר גמור. אתה יודע מה יש היום? מה יש? יש לאבא יום הולדת 50, בוא תעלה למעלה, אני די. אספר לך משהו, בוא. יאללה. בוא. יש לאבא שלי, האבא הכי טוב בעולם, יש לו יום הולדת 50, רציתי לאחל לו הרבה מזל טוב. אבא, אני אוהב אותך מאוד, תודה על זה שאני פה, תודה על הכל, מאוד מעריך אותך, מאוד מכבד אותך, אבא, שיהיה לך הרבה שפע, יהיה לך הרבה פרנסה, הרבה בריאות, אוהב אותך ישראל. מזל טוב לאבא יקר, עד 120 שנה, אוהב עם כל הלב, איציק. שיהיה לאבא הרבה מזל טוב, הרבה אושר, הרבה בריאות, הרבה שמחה, הרבה נחת, וכל ההצעות, איך אומרים, הרבה פרנסה. אבא, מזל טוב הכי בעולם, אוהבת אותך. אבא, אני אוהבת אותך, המון מזל טוב. אבא, מזל טוב, אוהב חג. סבא, מזל טוב. סבא, מזל טוב.
יוסי היקר, מזל טוב למנות לך 50 שנה. אני רוצה לברך אותך, ובראשית אני רוצה למסור את ההתפעלות שלי על כל השנים שאנחנו ביחד. זכית לבנות בית מיוחד, זכית להקים דורות גם בכל הפרויקטים שלך. תמשיך הלאה יוסי, עם אשתך, ביחד לראות וחד מכל הילדים, תמשיך להגדיל תורה ולאדירה וגם לשמח בעצמך. רב יוסי דרגוי, השבוע אתה מגיע לגיל עצה. קיבלתי ממך עצות טובות עד עכשיו, הרבה עצות, ואני מאחל לך שבעזרת השם עד 120 אתה תיתן לי וגם לאחרים את העצות טובות. ברכה והצלחה בכל מעשה ידיך, ובעזרת השם שקדוש ברוך הוא יעשה את כל השאלות ליבך, שכל השאלות ליבך יתגשמו לטובה בעזרת השם. מזל טוב. Йозеф, с днем рождения! Счастья, здоровья! Ну, короче, как и всегда, мы с тобой, и все будет хорошо. Мы прорвемся. Желаю Юсуфу, чтобы он был силен, как Шимшон, умен, как Соломон, весел, как Давид, и жил до 120 плюс лет. מזל טוב, מזל טוב. ערב טוב לך. רוצה לברך אותך עם ההגעה לגיל 50. 50 זה גיל יפה מאוד. לא זקן, לא קשיש. 50 זה הגיל של 40 של פעם. תהנה מיום ההולדת המיוחד הזה, רק בריאות ונחת רוח. ולחשוב תמיד בגישה חיובית וטובה. ושוב, ברכות, מזל טוב ענק, Йоси. Бай-бай. Шалом. И мы поздравляем нашего отца родного, теперь уже деда. Да, с днем рождения. Будь нам и здоровым, счастливым, красивым. И да, 120. Дядя Йоси, дорогой, здравствуй. Мазаль тов тебе, крепкого здоровья, до 120. הרבה נחת всех своих детей, от внуков. Йоси, ты знаешь, какая радость, что в каждом миньяне, ну, во всяком случае, в нашем миньяне, есть Рав Каневский. Рав Каневский, что я тебе желаю? Чтобы ты чуть-чуть был похож на твоих великих однофамильцев. Стайплере и Равхайме Каневском. Я тебя очень люблю. Ты очень добрый человек. Ты привлекаешь к себе людей. Я помню, как в 91 году я тебя встретил с 6 значками комсомола. И тогда ты хотел быть актером. И я тебя отговорил. До сегодняшнего дня я очень доволен. Будь здоров. Тебя любят и студенты, и твои друзья. О, дорогой Рав Йосеф, мазал тов. Я так рад, что тебе исполнилось... сколько лет? Ладно. Хочу тебя поздравить с днем рождения. Пожелать тебе всего хорошего, чтобы у тебя было хорошего года. И удачи. Наконец-то у тебя мозган в твоей машине работал. Хороших тебе снов, конечно. Чтобы у тебя было много радости, счастья, здоровья, нахата детей. Любимому другу Каневскому посвящается его день 50-летия. Чина входит на миньян по субботам, он немного пьян. Лучший кофе ел шиши, шлет мне WhatsApp. Поспеши среди всех вокруг, самый лучший верный друг. Среди всех вокруг, лучший в мире друг. Знает много умных слов
и к застою всегда готов. Виски, водка, коньяки, палец в рот ему не клади среди всех вокруг. Самый лучший верный друг среди всех вокруг. Лучший в мире друг. Дорогой Коневский, в день твоего дня рождения хочу тебе пожелать настоящего еврейского богатства. Не исключая, конечно, много денег, много здоровья, чтобы обязательно тебе детишки радовали. И что нам еще в нашем возрасте нужно? Много здоровья, много денег, богатства. И детишки, чтобы радовали. Люблю тебя, Уманский. חבר אמר לי לכתוב שיר עליך, על כל מה שראיתי בפניך, על השלווה ללא מילים, הניחוחות והצלילים, הכל היה כל כך יפה בעיניך. אבא, זוכר את השבילים לבית הספר, את כל המנגינות מתוך החדר, שהקשבת איך אני שר עם המבט המאושר והחיוך המתחבא בין שפתיך. אבא, על הדרכים שכה אהבת לטפח, אני הלכתי וניסיתי לנצח, ולא תמיד הבנתי איך, כי לא הכל הולך, אני שונה ממך אבל מאוד כמוך. הבית הישן מזמן איננו, עברנו, התקדמנו, השתננו, ממלאים את החסר בפרצופים דומים יותר, במה שכל אחד חשב שחסר לו. על הדרכים שכה אהבת לטפח, אני הלכתי וניסיתי לנצח, ולא תמיד הבנתי איך, כי לא הכל הולך, אני שונה ממך אבל מאוד כמוך. שכה אהבת לטפח, אני הלכתי וניסיתי לנצח,
כמו שאני אוהב אותך. בוא לא נשמור בפנים יותר ונדבר. אבא, חבר אמר לי לכתוב שיר עליך.